שלום, אני דרך כביש המובילה את המשתמשים בי מכביש החוף, כביש מספר 2, מצפון לדרום, עבור דרך תחנת הדלק סונול במפגש אמיתי ועד רחוב נחום בשכונת דורה, על יד מתנ"ס רמת ידין, שהוא היכל תרבות וספורט של מרקוס ונתניה. משני צדדיי שטחים חקלאיים שרובם מעובדים כל השנה. פניי פצועות ומצולקות, עשרות בורות קטנים, גדולים וענקיים, שפת הכביש הרוסה בהרבה קטעים, וכולם מהווים סכנה ממשית לכל המשתמשים בו, מכוניות, אופנועים וכו'. הנהגים נאלצים לבצע נסיעת סללום כדי לעבור בין המכשולים וכדי לשמור עצמם מפגיעה ואת רכבם מפני נזקים. בחורף, כשהבורות מתמלאים מי גשם, הסכנה גדלה פי כמה וכמה. מאחר ולא ניתן לאמוד את עומק הבורות ומה גודלם והיכן מסתיים הכביש לרוחבו. אינני זוכרת מתי תקנו אותי בצורה יסודית, משמע סללו אותי מחדש לכל אורכי. מעת לעת מתקנים בי טלאים את חלק מהבורות, וגם תיקונים אלה אינם יסודיים. לפעמים שופכים אדמת כורכר ולעיתים סותמים חלק מהבורות באספלט. חבל שלא לוקחים אותי ברצינות, מאחר והרבה נהגים משתמשים בי כדי להיכנס לנתניה דרך שכונת דורה ומשם לכיוון מרכז נתניה ולדרום נתניה, ובכיוון ההפוך מנתניה דרך שכונת דורה לכביש מספר 2, כביש החוף, לכיוון דרום. ואוי לאותה בושה, בגלל איך שאני נראית, חושבים תושבים עבריינים שאני דרך למזבלה, ומשליכים בצידי הדרך כל פסולת אפשרית, שאריות בנייה ושיפוצים, טלוויזיות שבורות, חלקי מכשירים שונים שבורים, מזרונים וכל פסולת שמצטברת אצלם. אנא, תקנו אותי, העלו את כבודי וחסלו את המפגעים המסוכנים בי לטובת הכלל. לא ארצה שמישהו ייפגע חלילה או שרכב כלשהו ינזק בגללי. תודה.